טוב, מוריי ורבותיי, ניכנס קצת לחנוכה, נראה דברים יפים, דברים נפלאים מאוד, אבל ברשותכם נתחיל עם סיפור קטן. אפשר? אפשר סיפור קטן הרב? אפשר, נכון? אבי זיכרונו לברכה היה מספר, היה סוחר לפני 70 שנה בבני ברק, והיה לו חנות מכולת. חנות מכולת בגבעת רוקח. על יד ישיבת סלבודקה. ואותו בעל מכולת הזמין מדפים, והוא הזמין עמודים, יותר נכון, לא עמודים, זה היה עמודים של צינורות, זוכרים את זה, עמודים של צינורות, ועל זה חיברו מדפים, נו. עבר כמה שנים מאז, השתבח היוצר, טוב. ומניחים מוצרים על המדף, ותוך כדי שמניחים מוצרים, נפל פח שמן קטנטן לתוך הצינור. איך אתה מוציא, מנסים פה שם, בקיצר, לא הצליחו להוציא. נו, שלום על ישראל, שכחו מכל הסיפור הזה. עברו מאז כמה שנים טובות, ושנה אחת היה מחסור חמור בארץ ישראל בשמן. אין שמן. טוב, אם אין, מגיע חנוכה. כמה ימים לפני חנוכה, הרבנית קרליץ, אשתו של חזון איש, בפתח של המכולת, בעלי שלח אותי לשאול, האם ייתכן שנשכח באיזה מקום בחנות בקבוק של שמן זית, פח של שמן זית? אומרת המוכרת, שמן זית עכשיו, כבר כמה חודשים אין על מה לדבר בכלל. איפה יכול להיות? טוב, אני רק עושה מה שבעלי ביקש, אולי בכל אופן שכחתם. תגידי לבעליך הצדיק, איפה? אין שום שמן, מה אתם רוצים? אין כלום, בסדר. 3 שעות, רבותיי, 3 שעות לפני כניסת חנוכה. 12 בצהריים, 2 בצהריים. הרבנית קרליץ בפתח, בעלי שואל, אולי בכל זאת ייתכן ששכחתם איזה מקום שמן זית? אולי בכל אופן תנסו להיזכר. אומרת האישה, לא נראה לי, לא, אין מצב. אבל בכל אופן בא לי שואל. פתאום עבר לה בראש, כן, אני זוכרת לפני כמה שנים טובות, שסידרנו את המדפים, נפל לנו איזה בקבוק פח שמן בתוך הצינור. אמר לה בעלה, בעל המכולת, אין שום סיכוי בעולם שנשאר משהו. מסתום הזה התפוצץ ונהיה שם, לא יודע מה, אין כלום. וגם אם יש, איפה, מה להתחיל עכשיו לוקח את כל המדפים, לוקח את כל הצינרות, אין על מה לדבר. טוב, אין על מה לדבר. הרבנית הלכה. הרבנית הלכה ואז לוחשת המוכרת לבעלה, בשביל החזון איש כדאי לטרוח, אולי, אולי. אוי מר ואוי, זה תמיד אנשים לגמי מצוות יותר זריזות מהגברים. והרבנית מתחילה לרוקן מדפים. מה את עושה אשתי? בכל אופן, החזון איש מבקש. הוא ראה שאשתו חזקה, בלית ברירה, הבעל בעקבותיה. ולא יאומן, כל המדפים מפנים, מוצאים את הצינרות, הנה האוצר בידיים, פח שמן. מיירו שתם לבית של החזון איש, מוריי ורבותיי, למותר לציין איזה שמחה ניכר על הפנים של החזון איש. המפליא הוא ששנים שנים קודם הכינו משמיים שמן זית חבוי באותו צינור לאותה שנה שיחסר שמן בכל ארץ ישראל. שהנה מה יסלה? את הסיפור הזה שמעתי מאבא זיכרונו לברכה, סיפר את זה כמה וכמה פעמים. אוי דו להשם. איפה חזוני? איך הוא ידע? אתה שואל טוב? נו, יש לך תירוץ אולי? איפה עשת הניתוח עם המוח הזה, שמיים מהבא עם הראש הלוח? אני חושב שמספרים כזה סיפור ממש דומה על הבבא סאלי במרוקו. גם היה כזה סיפור. השנה אחת שנחסר שמן במרוקו,
אבא סאלי ביקש מאשתו, תנסי, אולי ישחרו באיזה מקום. ממש, ממש סיפור דומה עם אבא סאלי. יש לך שאלה, רב קלימי? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני לא יודע מה להגיד לך, זה מלאך גבריאל, זה מלאך רפאל. הרב קלימי, זה מלאך גבריאל, זה מלאך רפאל, זה מלאך אוריאל, אני לא כל כך מבין במלאכים, זה אנשים גדולים, זה לא... טוב, רבותיי, ניכנס דברים יפים וגימטריות ראשי תיבות, אולי נתחיל עם מרגלית קטנה. בפיוט של מאוסטו אנחנו אומרים, ומנותר קנקנים נעשה נס לשושנים. מי זה השושנים? החשמונאים. חשבנו פעם, למה קוראים לחשמונאים שושנים? למה שושנה? מה הקשר שושנה? אז בהקדמה לזוהר כתוב, שושנה יש לה 12 עלים, 13 עלים. שושנה זו התבא כלי ישראלים. אגב, אמר לי אחד שהוא בדק באמת, הוא אמר זוהר זוהר, אולי השושנים של פעם זה אחרת. הוא אמר לי, בדק בחצר שלו, כן? שושנים יש להם 13 עלים. אז זה פשוט הכוונה שמתתיהו ו-12 ילדים שלו ביחד והנכדים היו ביחד 13, ככה כפשוטו. אבל הזוהר מרחיב למנצח על שושנים. אומר הזוהר, נמשלו ישראל לשושנה, כמו שלשושנה 13 עלים, כך ישראל מוקפים ב-13 מידות רחמים. ממילא מובן, שאותם קדושי עליון שמסרו נפש על קידוש השם, זכו לניסים על טבעיים, היו מוקפים ב-13 מידות רחמים. עכשיו נשים לדבר מאוד מעניין. היוונים נכנסו להיכל. כמה פרצות הם עשו שמה? 10 פרצות? 13. מה נפל להם בראש 13? למה לא 11? למה לא 12? מה פתאום 13? הנקודה היא שהיוונים רשעים היו טיפשים, הם לא היו. הם רצו להטריז בעם ישראל, אתם כל הם הולכים ל-13, אתם מלווים ב-13 מידות רחמים, איפה רחמים עליכם? לכן בכוונה להטריס עשו 13 פרצות, ולכן תקף כשגבו החשמונאים, מה כתוב בגמרא, אם תקנו להשתחוות באותן פרצות, 13 השתחוויות, אתם שואלים איפה מידות רחמים, הנה ברוך השם ניצחנו, הנה 13 מידות רחמים, פלא ואפלא, ככה כתוב בזוהר הקדוש. זה דבר ידוע, לא רציתי להיכנס לזה, אבל זה כידוע, 13, הסתכלו בכל הבתים, אלון בחוץ לארץ, זה לא יאומן. הקומה 13, אין חדרים להשכרה, זה לא יאומן. קומה 13 זה סיפור בפני עצמו, הגויים מאוד מפחדים מקומה 13, מספר 13. כמה זה אחד? שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד, כמה זה אחד? 13. זה הגויים מאוד מפחדים עם 13. זה ידוע, בכל העולם, גם בפרט בארצות הברית, בתי מלון וכולו, תנסה לקחת חדר בדירה קומה 13. אין קומה 13. תבדוק, תסתכל. טוב. רבותיי, השנה זה לא קשור, אבל כתוב בשילטה הגיבורים, אז כתוב השילטה גיבורים על המורדכי בשבת האינטט, שאחת ל-30 שנה, וזה השנה, מקץ לא שבת חנוכה. אחת ל-30 שנה מקץ לא שבת חנוכה. אבל כל ה-29 שנים מקץ שבת חנוכה. שבת שנה יוצא וישב. המפליא הוא שבפסוק הראשון של הפרשה, רמוז כל הלכות חנוכה. כל הלכות חנוכה. שומעים נכון?
עמוס כל הלכות חנוכה בפרסוק הראשון של פרשת מקץ. ויהי, וכל ישראל הנרות ידליקו. ויהי, וכל ישראל הנרות ידליקו. מקץ, מצוותו קודם צאת. שנתיים, שמאל נרות הדליק, ימין מזוזה. ימים ופרו, יש מחלוקת, יש מוסיפים ויש פוחתים, או הולכים 1, 2, 3, או יורדים 8, 7, 6, יש מחלוקת, ימים ופרו, יש מחלוקת, יש מוסיפים ויש פוחתים, ראשון עיקר ההלכה, חולם, חייב להדליק מעומד, והנה, ויתחיל המדליק נר הנוסף, כמו השולחן ערוך ולא כמו הגאון, המחלוקת המפורסמת, האם אתה מתחיל בנר החדש, בנר המתווסף, או בנר שהתלקת אתמול. הנר הראשון, זאת אומרת, מה ההלכה, כמו השולחן ערוך, לא כמו הגאון, ויתחיל המדליק נר הנוסף. עומד עליו מברך דווקא, על הנר הראשון. על, מתי מברכים? לפני ההדלקה או אחרי ההדלקה? על, עובר לעשייתם. היאור הנרות יאמר אחר ראשון. נפלא ביותר. יש עוד ראשי תיבות מאוד מאוד מעניין בקריאת התורה של כל החנוכה. אוי, זה משהו יפה. מתוק מדבש, מתוק מדבש, שימו לב, דבר מדהים. בכל חנוכה קוראים הכתרת הנסים, נכון? כל חנוכה, כף, אחת, עשרה, זעם, מלאה, כל החנוכה, נכון? קוראים את זה, שימו לב, אבותיי, דבר מדהים. הפסוק שחוזר על עצמו בכל הלכות, בכל קריאת התורה של חנוכה, נמצאים בו כל הלכות חנוכה. שימו לב, מה הפסוק? כף אחת, עשרה זהב מלאה כתורת. רבותיי, ראשי תיבות נפלא. כף, מה הגובה של החנוכיה? מה הגובה הכי גבוה עד? 20. כף, ראשי תיבות, כף פחות. 20 כבר לא טוב, עד 20 אמה, כף פחות. אחת, איך אתה מדליק? 8, 7, 6, 5 או 1, 2, 3? אחת, א', עד ח', תמנה. אתה מוסיף ועולה. עשרה, מתי מדליקים? מה הזמן שמדליקים? ממתי עד מתי? מה הזמן הכי מאוחר? עשרה, עד שתכלה רגל השוק. עשרה, עד שתכלה רגל השוק. ממתי מדליקים את הנרות? זהב, זמנה, השעות והשמשות בין, הזמן של הבין השמשות. יש דעה אחת בשקיעה, יש דעה אחת בצאת הכוכבים, יש דעה אחת 20 דקות אחרי השקיעה. מחלוקת, הכל פנים, הזמן שלה בין השמשות, זהב, זמנה, השמשות בין. מלאה, איפה אתה מדליק? על הפלורוסנט, על הבימה, איפה אתה מדליק נרות חנוכה, רב קלימי? איפה אתה מדליק? מלאה, מלאה ראשי תיבות, מצווה להדליק אצל הפתח. כתורת, איפה בפתח? על המשקוף למעלה, למטה, איפה אתה מדליק? כתורת. המיקום המדויק, קירוב טפח רוחב תדליק, רוחב צמוד לפתח נפלא ביותר. מתוק מדבש, טוב. האמוראי ורבותיי, בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. מכירים את זה? בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. מי הכהן הגדול? רבותיי, שאלת המיליון. מי הכהן הגדול? יוחנן או מתתיהו? בימי מתתיהו בן יוחנן. מי הכהן הגדול? מתתיהו או יוחנן?
הולך על האבא או הולך על הבן? או שתיהם ביחד. יוחנן, מסכים איתך במתתיהו? גם. מי הכהן? גם וגם הרב? מה אומר הרב הישיש? גם וגם? גם וגם. היא מספרת הגמרא ביומא דף ט' רבותיי לא יומן, 80 שנה שימש יוחנן בכהונה הגדולה. כל יום הכיפורים. כמה פעמים נכנסים לקודש הקודשים הכהן הגדול? 4 פעמים. לעזות מדם הפר, לעזות מדם השעיר, להכניס את המחתה ולהוציא 4 פעמים. אם הוא היה בקודש, בכהן הגדול, 80 שנה, זאת אומרת, כמה זה 80 כפול 4? אני חלש בחשבון כבוד הרב. כמה זה? לא למדתי ליבה. כמה זה? 320. 320 פעמים נכנס יוחנן לקודש הקודשים. רבותיי, אין לזה אח ורע בכל ההיסטוריה העולמית. אהרון הכהן. כמה שנים כהן גדול הוא היה? אהרון הכהן, כמה שנים? 40 שנה. שמעון הצדיק. 40. כמה? 40 שנה. רבותיי, זה לא יאומן. יוחנן היה כמו אהרון הכהן ושמעון הצדיק ביחד 80 שנה. זה לא יאומן. אתם יודעים כמה תקנות בחז"ל יש ממנו? כל מה שמעשים היום דמי, כל תקנה דמי, המשתיות דמי, הכל יוחנן כהן גדול. תקנת הנוקפים, הלכה בבית המקדש מה לעשות, תקנה אור עולם התשען לא להגיד. זה גם יוחנן, מלא תקנות יש מיוחנן כהן גדול. עד היום זה נשאר, ולא יאומן, והלא יאומן קרא יוחנן הצדיק, יוחנן הטהור, יוחנן הקדוש, הישיש, שכבר היה 80 שנה בקודש הקודשים. בן כמה הוא? לכל הפחות בגיל? 100. אין מצב, אולי בחור כהן גדול, נכון? מינימום 100, מינימום. בגיל 100 פלוס, מה קרה לו? בקר! נסע זוקי! זה לא יומן! ישיש בן 100 פלוס! לא מצאת מה לעשות, להוריד את הכיפה מהראש? ואותו יוחנן זכה לבן מתתיהו, ככה אומר המאירי. אותו מתתיהו שאיר לעם ישראל את הנר חנוכה. טוב, אדם לא חי לנצח, והישיש בן המאה פלוס קבע נרו, הלך לעולם שכולו טוב. אוי וכמה עכשיו הנשמה הזאת אומללה, אוי כמה היא אומללה מסכנה. היא מגיעה לגנזי מרומים, מה יעשו איתה? מה יעשו איתה? יודע את ריבונו, הוא מתכוון למרוד בו. היית 320 שנה בקודש הקודשים, והורדת את הכיפה בגיל 100, אתה משוגע? מה עושים איתה? מה הבעיה? גיהנום. הבעיה היא, מצד שני יש לו בן, שעכשיו הוא נמצא כאן למטה ומאיר לכל עם ישראל את הנר חנוכה לדורות. כתוב בתשובת הגאונים, נשארו, לא תאמינו. כל עם ישראל נפחו למתייבנים, כולם, ונשארו צדיקים, נער יספרם. 20-30 צדיקים. תחשבו, אבל תעשו לדמיין, שיש פה עכשיו 12 מיליון יהודים בעולם, רק מי שנמצא עכשיו בחסדו עובדיה, הוא צדיק. כולם בחוז השם ישמעו. וכולם, כולם ישראל חזר להתחלה שלו בזכות יוחנן, בזכות מתתיהו. אז מה לעשות עם אבא שלו? גנום או לא גנום? מה אתה עושה איתה? מה עושים הרב? היא אומרת המשתה במסכת בבא קמא פרק ו' משנה ו', הניח חן ואני נרו מבחוץ. היי שימו לב, חן ואני אותיות יוחנן. חן ואני אותיות יוחנן. הניח יוחנן. איפה הצדוקים עושים את הקטורת על הגחלים? בפנים או בחוץ? בחוץ. אז הניח יוחנן,
הניח חנווני יוחנן את הגחלים בחוץ. יוחנן חויב, חייבו אותו בדין של מעלה. רבי יהודה אומר, בנר חנוכה פטור, בגלל זיכוי הרבים של הבן שלך, שהדיק את הנר חנוכה לעם ישראל, פטרו את האבא מדינה של גיהנום. שמעתם? מתוק מדבש. וזה לא יומן. הוא זכה כזה בן מתתיהו, ואז הוציאו את האבא הגדול מהגיהנום. ומכאן מוריי ורבותיי, תשמעו גמרא מתוקה מדבש. מספרת הגמרא בתנית חב דלת. עירבה הגיעה לאגרוניה, היה שנת בצורת וגשם מים, אין גשם. מספרת הגמרא, רבה גזר תענית. צמו, הלכו לישון. הלכו לישון מתוך צום. בבוקר שואל רבה, מישהו פה חלם חלום? חלמתם חלום בלילה? אמר הבלזר, כן, אני חלמתי. מה חלמת? שאומרים, אומרים לי שהשם עושה טוב לעם שלו. אמר רבה, ככה, בואו ונעתיר בתפילה. התפללו וירד גשם. חלפה תקופה. ובהוראת רבה הלקו עבריין. הלקו אותו, ובלי מתכוון, השליח הרביץ יותר מדי חזק, והעבריין מת. זכותו תגן עליו. והמלך שבור, מלכה כעס מאוד. אתה דיין, קיבלת ממני רשות להורות. להרביץ אין בעיה, אבל להרוג? עד לכאן. שלח המלך לרבה, ימיך ספורים. ימיך ספורים. מה עושים? מספרת הגמרא, יפרה אורמיז, אמא של המלך, אומרת לבן של הבני, לא כדאי לך להתעסק עם החכם בשי של היהודים. תתחיל איתו, ידך לתחתונה. למה את אומרת ככה, אמאלה? מה אתה מדבר, בני? דע לך, בשמיים קשובים לדמעות שלו, קשובים למילים שלו. אתה מתחיל להתעסק עם רבה? לא כדאי לך. למה את אומרת שבשמיים קשובים אליו? מאיפה את יודעת? מה אתה מדבר? הוא ביקש גשם, ירד גשם. נו, אם הוא הוריד גשם, אתה רואה שלך ודאי שהוא יכול להוריד, לא כדאי לך. אומר הקיסר לאמא, אמא, תגידי, מתי יוריד גשם? בחורף או בקיץ? בחורף, לא ירד גשם, הוא הוריד, בסדר גמור. אבל בוא נראה אותו עכשיו בתמוז מוריד גשם, בוא נראה אותו גיבור. תמוז, נראה אותו מוריד גשם. שולחת אמא של המלך לרבה, תשמע, הבן שלי אומר, מי אמר שאתה מיוחד? בחורף הורדת, מי אמר שאתה יכול גם בקיץ להוריד? נשא רבה עיניו לשמיים, אומרת הגמרא, ואמר ריבונו של עולם, אלוקים, באוזנינו שמענו, אבותינו סיפרו לנו, פועל פעלת בימי קדם. אומר רש"י הקדוש, פעם היית מפליא בניסים, ויאנו בינינו לא ראינו. אומר רבה, ריבונו של עולם, רוצים לראות בעיניים עכשיו ניסים. רבה גומר את התפילה בחסדי עובדיה, ומה קרה בהמשך? השיברים למעלה נפתחו על גדול. אסו מיטרה, הגיע גשם עד שפוך מרזה ועד חידקל. זרם אדיר מאגרוניה עד חידקל, זה כמה מאות קילומטרים אומרים המפרשים. המלך מזדעזע, כוחות על טבעיים, רבה, עזוב אותי, לא מתעסק איתך יותר, שלום שלום. נפלא ביותר, נכון? מספר את הגמרא, בלילה רב הלך לישון עייף מכל הצום והתפילה שהיה כל היום. עשה אבוע, הסחזי לי בחלמה. אבא שלו הגיע אליו בחלום ואמר לו, בני, מאיקה דמיטרח כולאי כמה ישמעיה? אתה יעזת לשנות את גדרי הטבע לצרכיך הפרטיים? זה נגד רצון שמיים? מי משנה את הטבע ככה? התרחת את בורחה!
אמר לי, אבא, אז מה אני אעשה עכשיו? בני היקר, אומר לו אבא של רבא, שני דוכתך. בני היקר, הלילה, אתה לא הולך לישון בבית. כך תזכור חדר, הלילה לא ישנים בבית. אם אתה כן תישן, אתה בסכנת חיים. רבא מחליף מקום אחר לישון, בבוקר, למחר, הוא חוזר הביתה, מה הוא רואה? אשכחי, דמיר שם, פוריה בסכינה. הוא רואה כל המזרון שלו חתוך, שסוע עם סכינים. מה יש? הגיעו שדים בלילה, עשו לנקום ברבא. רבא לא היה שם, אז הם חתכו את המזרון לחתיכות עם הסכינים שלהם. מה קרה? התפללת על נס, התרחת את בורחה. עכשיו, שנבין רבא בסכנת חיים, זה לא סתם עשה כזה דבר. המלך רצה לפגוע בו, אבל אז הוא התיר לעצמו. ולמרות כן, הוא כמעט נהרג. עד כאן גמרא בתנית חבדלת עמוד ב'. מגיעים עכשיו, מוריי ורבותיי, תשמעו משהו מדהים. מגיעים שלושת גדולי עולם. השואל ומיישיב, היה פוסק הגדול בדור רבי יוסף שאול נתן זון. ואיתו עמו שתי ענקי עולם, הבכור שוב הישועות יעקב. ושלושתם צועקים גבל. שימו לב, פוסק מרן בשולחן ערוך, אור החיים קוף פיזיין, הלכות חנוכה. הלכה מפורשת. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מה קורה אדם שבבקעת המזון שכח לומר יעלה על הניסים? מה הוא עושה? לא חוזר. יש לו תקנה? יש לו תקנה? מה הוא אומר בסוף הברכת המזון? הרחמן? הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות כמו שעשה לאבותינו. אבותיי, הקשבנו למה שאמרנו? הרחמן תעשה לנו ניסים. מי ביקש ככה? רבא. ומה קרה לו במיטה שלו? שם ישמור, כמעט כל המיטה חתיכות. שואלים אותם ענקי עולם, איך מותר לבקש על ניסים? בימים של ניסים מותר לבקש. אתה שמעת מה שאמרת? הקלטת את עצמך? שהשמיים יקליטו אותך, נשמה. שמעתם מה אומר הצדיק? אומרים אותם ענקי עולם, שמה שמסוכן כל השנה, בחנוכה מותר לכתחילה. שמעת מה שהוא אמר? לא יומן. אז רב ענק העולם כמעט שילם בחייו. עומד יהודי פשוט, יהיה פשוט מהשוק, אומר, אבא לה, אני רוצה נס. אתה מקבל ניסים? אני יודע, כבר בסלי ביקש, אבקלים מהיום, כל אחד עם האגמת נפש שלו, כל אחד, רבותיי, אין מצווה להיות בטלן, תעמוד בפינה, תגיד, בורא עולם, אני רוצה ניסים, אני צריך זיווג לנכדים של הילדים שלי, אני רוצה בריאות איתנה, אני רוצה נחת, אני רוצה פרנסה. אומרים אותם ענקי עולם, מה שאמרת, כמו שכבוד הרב אמר, בחנוכה מותר לבקש ניסים חד וחלק. זה עוד דבר, תיווי גורם, אמר, על הפרטי שלו, אנחנו אומרים כללי לכל עם ישראל. זה פרחה טובה. ורבא ביקש בקשה פרטית, פה זה כל עם ישראל מבקש. שאלה טובה, פיחדתי מהשאלה שלך. לא, אני רציתי לתרץ למה אנחנו מבקשים על הניסים גם אחרי ברכת המזון. זה עוד תירוץ על מה שהוא אמר. לא שאלתי. באופן פרטי אסור, אבל פה זה כולם ביחד, זה משהו אחר. יפה מאוד. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה יפה, אני רוצה לכם תירוץ. רבותיי, אני רוצה לכם תירוץ. איך יכול להיות דבר מוזר? אם שכחתי קטע בתפילה, אני מקבל פרס, אפשרות לבקש ניסים. ומי שזוכר להודות בזמן, אז לי ניסים. איך אני מבקש ניסים? שכחתי לומר על הניסים, אז אומר, הרחמן יעשה לנו ניסים. נו, אז מי ששוכח לבקש להודות, הוא מקבל נס, ומי שלא שוכח, הוא לא מקבל נס. הוא גם אומר על הניסים, מה?
הוא לא אומר, הוא יעשה לנו ניסים. אתה אומר, על הניסים שהיה בזמן מתתיהו. אתה לא מבקש, אני רוצה בחנוכה תשפ"ד ניסים. אז מה ההיגיון? מה אתה אומר נשמה? נכון קשה? מי ששוכח, הוא יכול לקבל פס לבקש ניסים? ומי שלא שוכח, הוא לא מקבל ניסים. נו, מה אתה אומר, צדיק? בלה משקה. מה אתה אומר? כן. מה, אתה עונה לנו תשובה? מה אומר הצדיק? נו? אני חושב שזה לא... כשאנחנו אומרים, זה גם כן נקרא אותו דבר כמו בערך המלכות. אבל מה ההיגיון? שמי ששוכח מקבל פרס, ומי שלא שוכח לא מקבל פרס? מה אומר הרב הכותב? אתם יודעים מה התשובה, רבותיי, מיליון, נוער אבקלים, מה אתה אומר? אתם יודעים מה התשובה? מי שזוכר להודות בזמן, הוא לא צריך להגיע לניסים. מי שלא זוכר להודות, הוא צריך להגיע לניסים. מי שעל כל דבר אומר, אבאלה, תודה רבה לך. קמתי בבוקר, העיניים עובדות, אבאלה, תודה רבה. קמתי בבוקר, הילדים מרגישים טוב, יש לי בית לישון, אבאלה, תודה רבה, לא חייבים לך שום דבר, לא. מי שיודע להודות, הוא לא צריך להגיע למצב של לבקש על נס. אומר פקיב עגר מתוק מדבש, כתוב בפסוק, חמת אדם תודקה, שארית חמו תרגו. אומר פקיב עגר, רבותיי, תשמעו וורט שילווה אתכם כל החיים. אומר פקיב עגר, עם אדם, למרות שיש לו חימה, קשיי, וכל אחד עם אגמת נפש שלו. יש לך פרנסה, לא תמיד שלום בית. יש לך שלום בית, לא תמיד בריאות. כל אחד עם החבילה שלו. נו, אז אומר אדם לעצמו, יש לי קשיים, אני לא מודה. לא כדאי. דע לך, יהודי, אם למרות הקשיים שלך, אתה יודע להודות, חמת אדם, למרות שיש עליך אדם, יש לך חימה, אתה יודע להודות, שארית חמות תרגור. את החמות הנוספים שאמור להגיע אליך, תרגור, הבורא עולם קושר אותם שלא יבואו אליך. וזה עבור את הנפלא. מי שיודע להודות, לא צריך להגיע לניסים בהמשך. מתוק כמדבש. טוב, רבותיי, ונמשיך הלאה, דברים נפלאים ביותר. תעצור את השעון, אין מצב היום. לפחות לכבוד חנוכה. שימו לב עכשיו, רבותיי, מרגלית מתוקה מדבש. משהו לא רגיל, משהו, משהו, משהו. קראנו בפרשת וישלח. קטונתי מכל החסידים, והאמת, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. אומר הקרובינו, שתבח היוצא, עברתי את המכה עם הירדן, עברתי את הירדן עם המקל. עברתי עם המקל, נו, מה מיוחד במקל הזה? מה מיוחד במקל? יעקב. עברתי עם המקל, נו. בתוך המקל יש שם שמן גם כן. שמה? שמן בתוך המקל הזה. אופה! שם אף פעם מפתיע אותך במשהו הרב. מי אומר מה שאתה אומר? אומר זה מפני הכרזה מהראשונים, התלמיד של מרא מרוטנבורג, רבינו יצחק, כותב ככה. כי במקלי עברתי, המקל הייתה חלולה. מלאה בשמן, וכך ישב יעקב אבינו בלילות, ואגב בתורתנו הקדושה על ידי השמן שהיה תוך המקל. שומעים? זה לא יאומן, זה לא יאומן. עכשיו חכו, חכו עכשיו תגיעו למדובדבן. כמה שמן היה שם? המים, הבקבוק של בבא סאלי נגמר פעם. אולי הרב קלימי יגיד לנו, טוב, במסלי זה משהו אחר, יעקב אבינו זה משהו אחר, אני כבר לא יודע, אני לא מתעסק איתך, הרב קלימי. רבותיי, ויקח את האבן, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. איך הגיע אליו שמן? אליפז לקח לו את הכל. הכל הוא לקח לו, איך נשאר לו השמן? את המקל הוא לא לקח, הוא לא ראה את המקל. איך? הרב קלימי, איך? שאלה? עכשיו רבותיי, תשמעו משהו, תפסו את הכיסא לא ליפול.
ואחר שיצק השמן על האבן, אומר השחר לתורה, חזר המקל והתמלא בשמן. הבין יעקב אבינו שזה השמן מיועד לגדולות. ולכן כששחר את הפחים קטנים, מה זה הפחים האלה? היה שם את השמן הזה מהמקל. נסתכן יעקב לקחת אותם חזרה. ומזה, מזה השמן ימשכו המשכן וכל כליו. ומזה השמן ימשכו הכהנים בבית המקדש. ומזה נמשכו מלכי יהודה. וזהו, שמנה של הצורפית, שמר לה אליהו לא יכלה השמן. וזהו שמנה של אשת עובדיה, וזה הפר השמן שמצאו החשמונאים. שמעת הרב, שתבח היוצר, מהמקל של יפז דורה, זה יתמלא בשמן, הוא שם את זה למצבה, וזה הפחים קטנים, ומזה השמן הזה משכו את המשכן וקהיליו, הכהנים, המלאכים, שמנה של הצרופית, שמנה של אשת עובדיה, וזה הפח שמן שמצא מתתיהו בבית המקדש. פלא ואפילו לא יומן כי יסופר. מתוק מדבש, אני חושב שווה מיליון דולר. טוב. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד יפה. איך החשמונאים הסתמכו על הנס? יש להם פח של יום אחד. איך הם הסתמכו על הנס? עדן שווה את ההור. הרי היה הרבה שמנים שם טמאים. עדן שמנו שם שמן פח קטן. כמה הם שמו כל יום? הרבה או קצת שמינית? יש להם כמות לשמונה ימים, ליום אחד. הנס שהיה, זה יספק לשמונה ימים. אז כמה שפכו בבזיך? מלא. מלא? או קצת? מלא. מלא? וכל יום ירד טיפה. אז הנס היה שהשמן היה יותר מרוכז. דלק בכל יום שמינית. יפה מאוד, ככה אמר בקירגר כמו שאתה אומר, יפה מאוד. אז לפי מה שאתה אומר גם מיושב הקושיה של הבית יוסף. הבית יוסף שואל למה עושים נס שמונה ימים, למה לא שבעה ימים, היום אחד היה שמן. לפי מה שאתה אומר זה יפה מאוד, גם ביום הראשון היה נס שמרוכז בקצת על יום שלם, יפה מאוד. ככה מתרצים על הקושיה של הבית יוסף, יפה מאוד, טוב. טוב, אבותי, עכשיו כמה חידות מאוד יפות על חנוכה, כמה חידות מאוד מאוד יפות על חנוכה. איי, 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 איי. טוב, אבותי, מי שיתן תשובה, רב קלימי נותן 200 תפוזים, לכבוד חנוכה, נכון? ומי שיתן תשובה, אני מכפיל את הסכום. מה, אבקלים אני נותן 200, אני לא מכפיל את הסכום. רבותיי, שימו לב דבר מדהים. משהו מדהים. יש לי נר אחד, הרב, אם אתה אומר לי תשובה, 500 מזומן. וואו. טוב? בשבילך 500. יש לי נר אחד בערב שבת, רק אחד. אין לי נרות שבת. אין לי נרות, יש לי נר אחד. מה אני אעשה עם זה? להדליק את זה לנר שבת או לנר חנוכה? שבת. אומרת הגמרא, נר שבת עדיף למה? שלום בית. יפה מאוד. עד כאן, מסכימים? הרב מסכים שמה? מסכים, יפה מאוד. רבותיי, נעבור לשלב השני. מי שאין לו נר חנוכה, הוא מוכר את החליפה שלו לנר חנוכה. בשביל נר שבת? לא. רק בשביל נר חנוכה. יפה מאוד. עכשיו, רבותיי, הגענו לדובדבן. אנחנו מתקרבים לשבת חנוכה, ואין לי כסף לא לנר חנוכה, לא לנר שבת. אין לי. יש לי כסף לנר אחד. אין לי שום כסף. אין לי שום כסף. יש לי חליפה. יפה מאוד. נר שבת, שלום בית. אבל בשביל נר שבת לא מוכרים את החליפה. נכון?
לנר שבת מוכרים חליפה? הרב הרב, לא, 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 שנייה. לנר שבת מוכרים חליפה? לא. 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 חד וחלק. לנר חנוכה כן, נר שבת לא. יפה מאוד. עכשיו, אם אני מוכר את החליפה שלי לנר חנוכה, אז איפה הולך הכסף? לחנוכה, לשבת. לשבת. למה? אני מוכר לנר חנוכה, והשבת חוטפת מי נר חנוכה. אז מה עשיתי? לשבת אני לא צריך למכור את החליפה שלי. אז מה אני עושה? המחצית השקל כותב שכל שקל זה שבת צריך למכור. מרים ידיים. אבל המשנה ברורה מביא פוסקים גדולים שהלכה למעשה לא מוכרים. מחצית השקל בסדר, לא אומר כלום, אז אין חידה. אז אתה צודק, אז אין גם חידה. אני שואל לפי רוב הפוסקים שלא מוכרים לנר שבת, מה אני אעשה? אם אני אמכור את החליפה לנר חנוכה, השבת יחטוף מחנוכה. אבל לשבת לא צריך למכור את הבגד. יש לי פתרון? אתה מוכר לחנוכה, כי הם מדגים על המצוות. מה המצווה עכשיו הקודם שבא עכשיו? זה חנוכה. מה שיהיה מחר השם יעזור. עכשיו זה קודם כל חנוכה, קודם כל. כן, אבל אתה יודע מה שיהיה. מה יהיה? הם מדגים על המצוות. עכשיו המצווה באה בהתחלה דחמיצנה, קודם כל. יש מצב שהוא לא יחטוף ממנו? יש מצב שלו. לא, אין מצב. נרשבת, אתה אמרת, נרשבת עדיף, שום בית. יש מצב ששבת לא יכול לחטוף מחנוכה? תנו לי פתרון, אתה אומר. או שיעשה... אם נר שבת עדיף, הוא חוטף מחנוכה. שיעשה דבר כזה, הגיד את החנוכה, יגמור חצי שעה, שלב יקבל אותה, ותשנה את זה לשבת. יש לו רק שיעור, אין לו עוד, יש לו רק שיעור. חצי שעה, הוא לא חייב למכור יותר מחצי שעה. וכל הנר שבת שהגיע לסעודה שלא יהיה מריבה, אם יחבק קודם מה עשינו. טוב. רבותה, יחידה נוספת. איך ייתכן... נו. עוד מעט נגיע. יחידה נוספת. איך ייתכן להדליק? איך זה הולך? לפי בית שמיים מדליקים, 8-7-6-5. לפי בית הלל, 1-2-3-4. רבותה, יחידה את המיליון. איך ייתכן להדליק בשמונה ימים של חנוכה לפי הסדר הזה? הרב, אני רוצה לך תשובה שמה. מה, איך ייתכן אתה מדליק? 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. איך ייתכן? יום ראשון 1, יום שני 2, יום שלישי 3, יום רביעי 4, יום חמישי 4, שוב פעם. יום שישי 3, יום שביעי 2, יום שמיני 1. איך ייתכן? הרב העומד, איך ייתכן? 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. אין לו מספיק שמש. לא, זה מהחוכמה. תן תשובה טובה. נו. כתוב בסידור הגאון מווילנה. שהמשיח יגיע, יפה מאוד, כתוב בסידור הגאון, המהר"ל חולק על הגאון, לפי המהר"ל זה לא, אבל לפי הגאון מווילנה, שהמשיח מגיע, כל עם ישראל עובר מבית הלל לבית שמאי, אז מה קורה אם ביום רביעי של חנוכה בצהריים המשיח הגיע? אתמול בלילה הדלקתי 4, אבל לפי בית שמאי, ביום חמישי מדליקים עוד הפעם 4. אז יורדים, 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, יפה מאוד, אה? אין, אין שמונה, אין יותר, מה אפשר לעשות? אם בא משיח גמר, הוא רוצה 50 שנים. אתה מספיק אחד. מה אתה יכול לעשות? רבותיי, יש מחלוקת מפורסמת. יש מחלוקת מפורסמת בית שמאי בית הלל, האם מוסיף והולך או פוחד והולך. מחלוקת. חולפים הרבה שנים. ויוסף נמצא בבית הסוהר, וברוך השם כעבור כמה שנים, הוא משתחרר החוצה, הוא נפגש לראשונה עם גדולי ישראל, אחים שלו הקדושים. שואל אותם יוסף, היש לכם אב
או אח. אומרים האחים, יש לנו אב זקן. מה השאלה ומה התירוץ? שואל יוסף, איך פסקתם בבית מדרש חסדי עובדיה? כמו בית שמאי או כמו בית הלל? יש לכם אב, האם הלכתם א', ב', למעלה למעלה, או אח, מה זה אח? ביום א' מדליקים שמונה אחים, שמונה נרות. יש לכם אב או אח? אומר לה, אמרו לו האחים, יש לנו אב זקן, יש לנו את א', ב' של הלל הזקן. מה הוא אמר? שיורדים, עולים מ-1, 2, 3, 4, עולים למעלה. יפה מאוד. הזמן קצר, אז נראה פה גמרא מדהימה, גמרא ומהרש"א, אם בא לו בשביל זה לבד היה שווה. מספרת הגמרא במסכת עבודה זרה דף י"ח, על אחד מענקי העולם, קראו לו רבי חנינא בן טרדיון. איך הוא נפטר? קידוש השם, מסרה הרוגי מלכות. ואת הבת שלו, שלחו למקום הכי מזוהם בעולם. מרכז הטומאה ברומא. על האבא נגזר מוות, ועל הבת שלו גרוע ממוות. היה לה אחות, קראו לה בוריה, הייתה מופלגת מאוד בחוכמה שלה, היא התחתנה עם רבי מאיר, רבי מאיר בעל הנס. איפה קבור רבי מאיר? טבריה, יפה מאוד. יום אחד אומרת האישה לבעלה, אומרת בוריה לרבי מאיר, תשמע, אחותי, אחותי, מה יהיה עם אחותי? מה יהיה עם אחותי? אין מצב, תעשה משהו. סע לרומא, שחרר את אחותי. תרמר בלנס, תעשה משהו. טוב, על פי טבע כתוב בגמרא, לא היה מצב בעולם לשחרר אותה. לקח רבי מאיר שק של דולרים, של סטרלינג, הוא נוסע לרומא. הוא הגיע לרומא, דבר ראשון הוא מברר האם כשבויה היא נשארה עדיין בכשרות שלה. אם התקלקלה, למקולקלים לא עושים נס, אומרת הגמרא. אם היא שמרה על התרה שלה כמו יוסף הצדיק, נפוך את העולם בשבילה. מספרת הגמרא, רב מאיר עשה לה ניסיון קשה, היא עמדה בזה בגבורה, והסיק רב מאיר לעצמו שהיא תורה וקדושה. הוא ניגש לאחראי, רבי מאיר, עם שק של מזומנים, נו, תן לי את המידלה הזאת, תן לי את הבת הזאת, קח פצ'מצ'ה. אמר לו השומר, בנגד החוק, לא יכול. אמר לו, אני יודע שזה נגד החוק, אבל בשביל זה יש מזומנים, בשביל זה יש כסף בעולם, לתת שוחד. קח חלק בשבילך, ואם יהיה לך בעיה, תשחד מישהו מעליך, הכל יסתדר. אמר לו, אותו שומר, אתה צודק, אבל הכסף נגמר בסוף. ומה אני אעשה אחר שיגמר הכסף? מה אני אעשה? אני אשאר תקוע. אמר לו, רב מאיר, אם אתה תהיה בפלונטר, יגמר לך הכסף, תגיד, אלקה דמאיר ענייני. אמר לו, מי אמר שזה עובד? אמר לו, תנסה. אני עומד על ידך, בוא. אני עומד על ידך, קח עכשיו אבן, אתה רואה שם איזה רוטוולר, איזה אמסטף, שלושה כלבים ביחד, סרוק עליהם אבנים, אנחנו עומדים ביחד, תראה אם זה עובד. הגוי אמין לרב מאיר, זה רק אבן על הרוטוולר, על האמסטפים, והם התנפלו לכיוון של רב מאיר ואותו גוי, והגוי הזה אומר, אלקה דמאיר ענייני. באותו רגע, הכלבים נהיו כבשים, הורידו את הראש, עשו אחר פני הלקחו מכאן. אמר לו השומר, אני מאמין לך, זה בסדר גמור, לקח את השק של מזומנים, קח את הנערה. יפה מאוד. כעבור שבועיים תפסו את השומר, איפה אותה בחורה? הלכה. רק תפסו אותו והעמיד אותו לתליה. מספרת הגמרא, שמו אותו על הגרדום, החבל נצמד לו לראש, ומתחילים לספור, אחד, שתיים, ומה הוא צועק, הגוי? אלא קדמאיר ענייני, אלא קדמאיר ענייני, ובום טרח, נשבע הגרדום, נקרע החבל. היה כל כך נדיר ומופלא. המלך אמר לו, זה משהו נדיר, לך הביתה אתה משוחרר. אבל בד בבד הוא נתן הוראה, המלך נתן הוראה לכל שדות התעופה, לסגור את המעברים. לתפוס את רב מאיר,
התמונה שלו פורסמה בכל מדורת החדשות עם כיתוב מתחת, מבוקש מספר אחד, פרס נובל למי שלוקד אותו. מחפשים אותו. מספר את הגמרא לימים, זיהה אותו איזה בלש, רץ אחריו, ורב מאיר בורח. הבלש מפעיל סירנות, שיירה של ניידות בעקבותיו, בעקבות המבוקש מספר אחד בעולם, ונסגר עליו מכל כיוון. נו, מה עושים? רב מאיר רואה שיש שם איזה חנות לממכר בשר לבן, ועומד במרכז החנות, סיר ענק עם כיתוב, דבר אחר משובח. מה עשה רב מאיר? במהירות, הוא טבל את העץ בראש השוטרים מתקרבים אליו, הוא טובל את האצבע בסיר, ומחליף אצבע מהירות, ואצבע אחרת מלקק, שטבח שמולן, איזה טעים בעולם, אין כמו זה. השוטר רואה את זה, אומר ישר בקשר, טעות בזיהוי, טעות בזיהוי, לעזוב את השטח. הוא ידע שאמר גם במצב של פיקוח נפש לא תואם בשר לבן. עד כאן גמרא בעבודה זרה י"ח. שואלים המפרשים בומבה של שאלה. נקפוץ רגע לפרשת ויצא. אומר השם ליעקב, אנוכי אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, וכולו וכולו. שואל רש"י במקום, הרי יצחק חי, ואין השם מייחד את שמו על אדם צדיק שחי. למה? שמה התקלקל? מי לנו גדול מיוחנן כהן גדול, 80 שנה כהן גדול והתקלקל? אומר רש"י הקדוש, כיוון שהוא היה סומה, סומה חשוב כמומד סגור בביתו, אז בסדר גמור, עד כאן רש"י. מגיע מהרש"א עם בומבה של שאלה. מה אומר רב מאיר? אלקה דמאיר ענני. רב מאיר חי או מת? חי. אז איך הוא מייחד את שמו יתברך על השם שלו כשהוא עדיין חי? מה אתה אומר? מה זה אלקה דמאיר? אלקה שרב מאיר. לא רבי מאיר, אלקה דמאיר. אתה מסכים איתו הרב? אז זה לא רב מאיר עצמו? לא רב מאיר? מחדש המהרש"א מה שאתם אמרתם. אומר המהרש"א, אין הכוונה אלוקים של מאיר, ודאי שלא. אלא אלקה שאיר לעם ישראל את הנר חנוכה, זה מאיר. הוא יעזור לך. רבותיי, הנה לפנינו דבר נפלא. נמצאים יותר מ-200 שנה אחרי הנר של חנוכה, וזה השפה שגוי מבין. זה השפח שהמאיר משכנע את הגוי הזה. אם אתה נכנס לסכנת חיים, תגיד, אבא לב השמיים, אתה יארת לעם ישראל את הנר חנוכה, תעשה גם לי ניסים. וזה עבד מצוין. הוא נמצא על הגרדום, נשבר הגרדום. זורקים על הכלב, הכלב רץ, אבא של חנוכה תעזור, הוא עוזר לנו. כך אומר המהרש"א. אז מוריי ורבותיי, יעזור השם שהאלקה של מאיר, שיר לעם ישראל את החנוכה, יעזור לכל אחד מאיתנו, אם בזיווגים הגונים, אם בנחת, אם בפרנסה ובבריאות איתנה, ונתבשר בבשורות משמחות, שהשבויים כבר יחזרו בשלום, הפצועים ישובו לאיתנם, וכלל ישראל לא ידע עוד שוד ושבר בגבולנו, במהרה בימינו, אמן ואמן.